שלום, אנחנו חברת משלוחים, חברה של חבילות. פשוט רבותיי, אנחנו נשלח לכם חבילות עד בית הלקוח עם טיקט מוטבעת של החברה. לחבילה כזו ממוצע יכול להגיע בין 120 ל-150 שקלים, תלוי מה הגודל. זו חבילה מספר 1 שאני פה מציג לכם. חבילה כזו למשלוח יכולה להגיע בסביבות 40 או 30 שקלים. חבילה כזו למשלוחים יכולה להגיע בסביבות, כי היא קצת כבדה, זאת 70 שקלים. ויש לנו את החבילה הבינונית שיכולה להגיע בסביבות גם 70-80 שקלים, 100 שקלים. אנחנו נביא לכם את המשלוח מאצלכם עד ללקוח בזהירות, באמינות, ללא שברים, ואנחנו נביא לכם קבלה שהחבילה התקבלה והלקוח מרוצה. כמובן אנחנו מתחייבים להביא לכם את השירות הטוב ביותר, המהיר ביותר, עד בית הלקוח, עם חיוך מושלם גם שלכם וגם של הלקוח. אז אנחנו נחזור לחבילות. חבילה אקסטרה בום, 150 שקלים. חבילה מיני, 30 שקלים. חבילה דונגל, 50 שקלית, קטנה, כבדה, קוראים לה דונגל. חבילה מדיום פלוס, 70 שקלים. אז רבותיי, 050-649-6875, שירות 24 שעות, ובהצלחה. תודה.